שבוע טוב, ואנחנו נמצאים עוד פעם, ברוך השם, בבית מדרש של תנא דבי אליהו, וזה ג' אב, ואלה שרוצים ללמוד עברית מהשיעור הזה, וגם אלה שרוצים ללמוד קצת אנגלית, אז המילה שלמדנו בערב שבת של החפץ חיים על העבירה לא תחניף את הארץ, חנופה, אז רציתי להגיד שיש יותר טוב מ-flatterer או corrupt, יש יותר טוב המילה obsequious, O-B-S-E-Q-U-I-O-U-S, obsequious. אני לא יודע בדיוק אם הייתי עושה בסדר, אבל that is a good word that connotes, a connotation, זה עוד מילה, connotation שזה אסור להגיד דברים כאלו. Flattery sometimes could be positive. You could flatter someone if you want to boost their ego and make them feel good. That you could do. But obsequious is by definition apple washing, for those who understand what I'm talking about. You're not supposed to be obsequious, and we saw what the consequences that we learned about. Anyway, now today's yard site is Reb Shimshon מאסטרופלי. כתב תיקון מיוחד לליל פסח. ברוך שכיוונת. זה טוב שאנחנו נמצאים בבית מדרש של רב אליהו. למה? כי אנחנו נזכיר את זה. הם לא יודעים בדיוק את היום שהוא נולד, אבל יודעים שזה לפני 400 שנה, אבל נהרג על קידוש השם בפולן ביום ג' אב בשנת 1648. אני לא יודע אם זה היה גזירות תחתת, אבל אנחנו יודעים, אנחנו נלמד שלרבי שמעון כתוב בספר של יוון מצולה שכתוב עליו שרבי שמעון היה מגיד שגילה לו סודות כמו לרבי יוסף הקארו. הוא עינה את עצמו בתעניות. רבי שמשון חיבר איגרת הנחשבת כסגולה בייחוד בערב פסח. לפי המסורת, מי שקורא אותו מובטח לו שתהיה לו שמירה מפורעניות לכל השנה, נתפס בכמה מחזורים אגדות, ואליהו הזכיר את זה. זה ממש עמוק ויפה. מסופר בספר יוון מצולה שכאשר צרו הקזקים על העיר פולנו, ידע רב שמעון שיפלו בידי הערלים. הוא ואימו 300 צדיקים לבשו תכריכים והתעטפו בטלית והניחו תפילין והתאספו בבית כנסת להתפלל וחיכו עד אשר באו הרוצחים וכולם מתו על קידוש השם. איזה נורא. מחיבוריו היה יש דן ידין וגם נפלאות חדשות פירוש על התורה. הוא מביא למספר האותיות בשמותיהם של כל האבות, אברהם, יצחק ויעקב, כמה אותיות יש שם? 13. וגם של האימהות, כל האותיות הם 13. זהו מספרן של י"ג מידות הרחמים, כך הוא מביא. כמה גמטריה של אחד? 13. לדברי רב שמעון, for those who don't know, gematria is taking the Hebrew letters and giving it a numerical equivalent. לדברי רב שמשון, זה מרמז שהאבות והאימהות היו אלו שהפיצו בעולם את ייחודו של השם. וכל האותיות של אבות ואימהות ביחד הוא 26, גמטריה י"ק ו"ק. עכשיו, בפרשת השבוע, דברים, זולתי כלב בן יפונה הוא יראנה. הוא מביא גמטריה, יראנה זה חברון, שהוא יקבל חברון. זהו. אבל יש כאלה שאומרים שאנחנו צריכים ללמוד הרבה יותר מחנה ישראל, ואומרים שהפרק י"ב זה ארוך, אבל כדאי. פרק י"ב שתזכיר זה כל העניין של גודל חיוב לקבור איתימות תורה. אפילו
עשינו 28 דקות בערב שבת, זה היה גדול מדי, אבל אפילו אם נעשה 6 דקות. כל דקה ודקה זה קביעת עיתים לתורה, ומה שאנחנו מעריכים על פרק י"ב על תורה, זה חשוב. ומה טוב הוא לאדם, זה לנצח את קיבו בימי חייו ועלבון, עבור מצוות השם יתברך, שעבור זה הוא נחשב לעתיד, מאוהבי השם, בפרט אם היה שמח בזה, יזכה עבור זה להיות פניו מאיר כאור השמש, כמו שאמרו חז"ל, נעלבים ואין אוהבים, שומעים חרפתם ואין משיבים, עושים מאהבה שמחים בייסורים עליהם, כתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. In other words, if you suffer because you are, and they mock you because you're learning Torah, Hashem, and they love Him, are as the sun going forth in its might. ואפילו בעולם הזה לא יהיה ללעג רק בתחילה, אבל בסוף כשירגלו בזה לא ילעגו ממנו כלל, והעיקר שלא ישיב להם בדברים קשים, רק בדברים רכים. The Chofetz Chaim is giving you lessons how to deal with people who mock you. Don't argue with them. Don't fight with them. Talk to them with soft words. Tovim, b'zeh yiten Hashem yimsach chen b'einei hakol. You will ultimately win them over with honey. Gam hala'ag hahu asher yeshno b'tchila al eze yamim lo yeh ela bein hahomonim. The common folk will make fun of you. Aval bein sarei hamlucha ha'atzilim, but those who are in charge of the government, the officers, b'vaday yeh chashuv beinehem ish tzava Yisrael kashomer da'at Torato. They will find favor in a religious acting soldier. Ki nivcham b'neihem, because they could distinguish in their own eyes. Shemi shehu shomer da'at Torato einenu lo ganav, lo shikur, lo bal machloket. For a person who practices the mitzvos and is in the Torah way, he won't be someone who steals, someone who gets drunk, or someone who always gets into fights, quarrelsome. ושמעתי מאיש אמונים מעשה שהיה בקרוב, זאת אומרת, recently he had heard, the Chofetz Chaim heard, and this is part of what the Chofetz Chaim, his beauty. He always gives mishalim, parables. He gives you examples, illustrations. שאיש הצבא ישראל ביקש מהשר שלו ביום שהיה קצת חג להם, שיפטרנה בזה היום מעברתו מפני איזה עניין נחוץ לו. On a day that was somewhat a quasi-holiday, he asked permission to have a free day, to go do his own thing. Patru, and his officer, commanding officer, CEO, told him, "You're good. You have the day off." Hinei zeh ish haya b'teva ish yakar umatmid b'limudo ukishamo sha'asar patar oto hayom be'avodato halach l'makom shaya miyuchad lo v'yashav. So what did he do in his spare time? Yashav l'mo Torah v'nizdamin shezeh hasar halach lo'oto bayit. It turns out that coincidentally, the person, the CEO, passed by where he was learning. He saw that he was enveloped and engrossed in his learning. And he was just astounded. I figured you'd go out to some bar, get drunk. Kasher shar anshe hatzava, like all the other soldiers. Chaverecha, osim, benoach lehem. V'yan Yisraeli, and this is Israel soldier answered him. V'yomer, yamin li Adoni, ki zeh hayom shani osek b'Torah,
Elokei Hashemayim, Hu Chemdat, Torat Elokei Hashemayim. When I study the Torah of Hashem, Chemdat Kol Yemei V'Tachlit Kol Samachani B'Yimei Chayai. This is my life's craving. This is my ecstasy. This is my joy. And there's a big parenthesis that follows this, which we'll do tomorrow. But anyway, the message is that Torah is a Kiddush Hashem. Remember the four things that Torah does. It's a mitzvah in itself. It prevents you from doing averos. And it also, he says, is a Kiddush Hashem. Have a wonderful day.